לפני שנה וחצי בערך התחילו לי כאבי ראש בלתי מוסברים, כאבי ראש, כאבי צוואר באזור הזה, סחרחורות. רצתי איזה פעם, פעמיים לחדר מיון, ראיתי נוירולוג, עברתי MRI, EEG, הרבה מאוד ברורים והכל היה תקין, הכל היה בסדר. ושוב, שיעת צור, ודיקור סיני, וכירופרקט, ושנה וחצי וחוזר חלילה, ולא מגיעה לטפל. מרגישה יותר טוב, כל הזמן מרגישה יותר טוב, אבל עדיין לא חוזרת לעצמי. ואז הגעתי להרצאה של דוקטור דרימר, לפני משהו כמו חודש זה היה. פתאום הבנתי מה קורה אצלי בפנים. הבנתי שהכל מגיע מהמוח, שהמוח בעצם נותן פקודות לכל האיברים הפנימיים ולהשתולל, ולצוואר, ולראש. הבנתי שהכל מגיע ממנו ושאני צריכה קצת, כלים כדי לעבוד עליו ולארגן אותו, להרגיע אותו. באתי לטיפול ניסיון, לא יותר מדי אופטימי, גם מקווה שזה יהיה בסדר. הופתעתי מאוד. בטיפול הראשון הכל נעלם. החל מהטיפול הראשון הכל נעלם. אני מרגישה ממש טוב. ממש טוב. זה פשוט מדהים, כאילו חזרתי לעצמי. ברור לי שזה המקום וזאת התשובה, ואני גם בידיים טובות, ואני בטוחה שאני ממש, תוך זמן קצר, ממש חוזרת לעצמי באופן מלא. זה מופלא, באמת מופלא. 6-7 סשנים קצרים כאלה, הוא גורם לי, הוא נוגע קלות בנקודות מסוימים בגוף, באזור של הראש, באזור של בית החזה, אגן. הוא גורם לי לשחרר פשוט כזה, ליפול, לשחרר את הכל. אני לא נופלת על הרצפה, הוא מחזיק אותי, מניח, ואני נותן על הרצפה. כשאני על הרצפה אני מרגישה כאילו, אני קוראת המוח כזה חוזר, מחזיר את כל הקוביות למקום, אני ממש מרגישה את זה. ממש מרגישה את זה. תוך כדי אני פשוט מרגישה איך אני מרפה ככה, הכל ככה, מורידה את כל הקשיים, תלעות, סטרס, תקרא לזה מה שזה לא יהיה. היום זה ברור לי שהכל נובע מסטרס, ברור לי שהכל בסדר.